יכול לזכר בדיוק איפה היינו. הגיעה, נכנס לתוך החדר. אבל... תחושות מאוד מוזרות, כאילו... ומפחידות. אני חייב להתחיל למגן את החדר הזה. הם הולכים לראות עליי. הולכים לראות עלינו. אני כזה ישר למיטה. אני יכול לזכר בדיוק איפה היינו. זיכרון ראשון מהחומה. הוא שחפרו את הלכבות. זה התעקע ככה. אני כבר את זה. אני יכול לזכר בדיוק איפה היינו. נשים, ילדים, מבורדים. אני יכול לזכר בדיוק איפה היינו. אבל... את זוכרת את זה? תחזרי אחריי. תוך כדי שאתה הולך, אתה הולך בעצם, ככה אני הרגשתי, שאנחנו הולכים לתוך הגיהנום. שבעצם אתה רואה איזשהו ענן אדום מולך, בגדול מרוב השריפות ומרוב ההפצצות. כמו הילה מאוד מאוד חזקה כזאת. ואנחנו הולכים בשורה לשם. זה היעד שלנו. תחזרי אחריי. אני לא יכול לזכר בדיוק איפה היינו, אבל... זוכרת את זה? וראינו פצצות תאורה, כמו התאורה. את זוכרת את זה? ואז בלילה, אני לא זוכר אם אני הייתי בעמדת שמירה או מישהו אחר, ו... זה אבא שלי. חייך אבא. חייך. אני לא יודעת. את זוכרת את זה? זו תחושה ש... תחזרי אחריי. אני לא יודעת. אני לא יודעת. לא מבינה. לא מבינה מה זה שיורים עליי. זה אבא שלי. ניסיתי להעיר אותך, ראיתי שאת לא מתעוררת. תחזרי אחריי. לא הזינית אותנו כל כך, לא הזינית. השניות. תחזרי אחריי. אני לא יודעת. וראינו פצצות תאורה, המון תאורה. ניסיתי להעיר אותך, ראיתי שאת לא מתעוררת. אוהב אותך. אוקיי. תחזרי אחריי.